אנחנו נדבר משהו לא פשוט. ספירת העומר, סופרים לעומר. מה זה ספירת העומר? למה לעומר? למה לעומר? אז אני רוצה לומר, ראשית כל, בגלל שזה כאן, יש עניין של אם אין קמח אין תורה, אני רוצה קצת יותר להסביר את הנושא הזה. העומר מה הוא? קציר ראשון של ארץ ישראל. זה מחייב את כל יהודי העולם. יש איסור חדש. לפי רוב הפוסקים, איסור חדש נוהג גם בחוץ לארץ. למה? הקציר הראשון שאנחנו קוצרים בשנה, צריך להקריב קורבן לקדוש ברוך הוא, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, וזה מחייב את כל יהודי העולם. יש לזה דבר דומה, אם כי לא מדורייתא. אנחנו בעולם אומרים משיב הרוח מוריד הגשם לפי הגשם של ארץ ישראל. למה? כי השפע של ארץ ישראל זה מה שמשפיע על הגשם שבעולם בכלל. אף על פי שיש מקומות שיש הרבה יותר גשם מאשר בארץ ישראל, אבל השפע הרוחני שמוריד את הגשם לעולם בא מארץ ישראל. כתוב עד לא נתן, עד נתן באיוב כתוב על מטר, על ארץ וחוצות. קודם כל בא לארץ ישראל, אחר כך בא לחוץ לארץ. וכאן אני רוצה רק להוסיף עוד מילה אחת, שבארץ ישראל יש מצווה גם לעבוד, לקצור, בסבתא דגניך, שבארץ ישראל המצווה יותר גדולה, תחת המסופר. גם כן בפרשת שבוע שקראנו, כי תבואו אל הארץ ונתתם כל עץ מאכל, אמרו רבותינו, דבר ראשון, תעסוק בנטייה. יש עניין בארץ ישראל לעבוד בבנייה ונטייה. והחתם סופר אומר, כל המלאכות האחרות גם כן נחוצות בארץ ישראל לעבוד. כי אם אדם לא יהיה סנדלרים בארץ ישראל, יצטרכו להביא סנדלרים מחוץ לארץ, כמו שהיום מביאים את התאילנדים והפיליפינים, זה בעיה די חשובה. אני רוצה להקריא כאן כמה דברים. אומר היעבץ בספר מגדל עוז, היעבץ, אין ספק, הוא מדבר על הנושא הזה של ארץ ישראל באופן מיוחד, אין ספק שאדם נברא לעמל, לעסוק בצורכי הגוף כדי לקיים הנפש ולהחזיקה במשכנה עם יושבי חלת. כמו שנאמר, ואדם לעמל יולד. אף על פי שחזל אומרים שעיקר העמל, עמל פה על ידי תורה, הוא לוקח את החלק מהדברים ואומר שגם לעמל גוף. זה לא כמו פשטות הגמרא במסכת חולין, שהגמרא אומרת, אדם לעמל יולד, איזה עמל, הייתי יודע, חושב שזה עמל הגוף, לאחר כתוב, כי הכף עליו פיו, שתורה. אבל מתחילת בריאתו עשה ברו עבד מחודן לעבוד את האדמה ולא לניחה שממה, כמו שכתוב, והניחר בגן עדן לעובדה לשומרה. גם פה הוא חזל אומרים, לעובדה זה מצוות עשה, לשומרה זה מצוות לא תעשה. אבל הולך כמו שאר הראשונים שמסבירים עובדה או לשומרה, אפילו בגן עדן צריך לעבוד פיזית. כי לא טוב רע לשבת יצרה, למען יספיק לעלובה זו הנשמה די צורכה, עד תשובה אל מקומה, כמו שמוכיחים כתובים רבים. אמנם, בארץ הקדושה היא כמו מצווה עלינו, כמו שאמרו חזל על הפסוק, מה שקראנו בפרשת קדושים, ונתתם כל עץ מאכל, אומרים חזל שיהיה אדם זהיר בנטייה, וילמד מהשם יתברך, שמתחילת בריאותו של עולם לא נתעסק אלא במטה תחילה. גם הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא זורע ונוטע את הגן. אף אתם, כשאתם נכנסים לארץ ישראל, לא תתעסקו אלא במטה תחילה, שבארץ ישראל חייבים גם לעבוד. כי תבואו אל הארץ ונתתם, וכשם שנטו אחרים לכם, כן יהיו נוטים לבניכם. הרי שהזהירו שלא יבטל אדם מהרבות יישוב הארץ, אפילו יש לו די סיפוקו, הוא כבר יש לו. אז לבנות את העולם, לא טוב ברעה לשבת יצרה, ואף גם זאת שיודע שלא יענה מנטייתו, כי קרבו ימי אחיתו, לא ימנע ביישוב האדמה. אומר חתם סופר, וחידושיו למסכת סוכה, כתוב בגמרא ברכות, רבי שמואל סובר, כתוב בסבתא דגניך. אני רוצה לומר שזה גם כן העומר, קציר העומר, בא להגיד לנו, אמנם מצד אחד אנחנו סופרים את הימים לקראת חג המתן תורה, שבועות, וצריך ללמוד תורה כמה שאפשר יותר. אף על פי כן, אנחנו מזכירים לעצמנו את העומר, שלפחות בארץ ישראל, קציר העומר מחייב אותנו גם לעסוק בצורה פיזית. איך? אומר הרב חתם סופר כך.
במחלוקת של רבי שמואל סובר בסבתא דגניך שצריך לנהוג בו נהג דרך ארץ. אבשום בר יוחאי אומר חלק ואמר תורה מתי עליה, אבל צריכים לזכור שאבשום בר יוחאי אמר שאם אדם קורא קריאת שמע שחרית וערבית, הם רוצים להגיד שאחר כך הוא חזר בו ואמר אפילו לא קרא שמע ישראל בבוקר בערב הוא קיים גם כן תלמוד תורה. אז זו שאלה, פה הוא אומר ככה, רבי שמואל נמי לא אמר מקרא וסבתא דגניך אלא בארץ ישראל. זה החתם סופר סבור שבארץ ישראל יש מצווה יותר לעבוד. ורוב ישראל שורים, כמו שהיום כבר יש לנו, המקום שהכי הרבה יהודים נמצאים בעולם זה בארץ ישראל. שעבודה בקרקע גוף המצווה משום בארץ ישראל, להוציא פירותיה הקדושים. ועל זה צוותה התורה, ואספת דגניך, ובועז, הוא מביא ראייה, בועז היה גדול הדור, יש לו, הוא היה עשיר גם כן. בכל זאת, מה כתוב? זורה גורן הסוהרים הלילה. למה? משום מצווה. לכאורה, חבל על הזמן, לך תלמד, לא, משום מצווה. הוא כאילו תאמר, לא אני התפילין מפני שאני עוסק בתורה, החינמי לא יאמר לו אסוף דגנים מפני עסק התורה, ואפשר שאפילו שאר אומנויות, לא רק עבודת הקרקע, אלא שאר אומנויות שיש בהם יישוב העולם, הכל בכלל מצווה. אבל, עכשיו הוא מסביר למה בחוץ לארץ עסקנו יותר בחינוך של לימוד תורה, כמו רב נורוי, אבל כשאנו מפוזרים באומנותינו הרבים בין אומות העולם, כל שם הרבה עולם יישוב מוסיף עבודת השם חורבן, מודה רבי שמואל לרבי שמעון בן יוחאי, ועל זה אנו סומכים על רב נוראי במתניתין, סוף קידושין, שאמר מניח אני כל אמנויות שבעולם ואיני מלמד את בני אל התורה, היינו בחוץ לארץ. למה? דבאינן יישוב ארץ ישראל על ידי ישראל, אומר לא על ידי פיליפינים ולא על ידי תאילנדים, אלא יש מצווה לעבוד את הסרט בידיים. זה פעם אחד הוא אומר במסכת סוכה, כי סוכה למעשה, זה מעניין שזה יצא משמיים שמה במסך הסוכה, כי סוכה זה עניין של ארץ ישראל. מצוות סוכה, שבעה ימים, אומר הברבנל כנגד שבע הפירות שנשתפכה ארץ ישראל, לכן שבע ימים. וגם הדלת מינים, שזה גדלים בארץ ישראל, לזכור את המתנה שקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל. אז זה יצא יפה שזה דווקא שם נאמר. או גם כן פרשת שופטים מהאיש אשר נטע כרם, אז שם חתם סופר אומר עוד הפעם את עוד מהדברים. בחוץ לארץ אנו סומכים על רב נוראי, סוף מסכת קדושים שאמר מניח, אני כל אומנויות שבעולם אני מלמד את בני אל התורה, זה כמו רב שמעון בר יוחאי. רבי שמואל הקשה הרי כתוב ואספת דגניך, נראה לי אומר חתם סופר, זה בזמן שישראל שורים על אדמתם מצווה לאסוף דגניך, לא רק בשביל צורך הפרנסה, אלא צדקו דברי רב שמעון בר יוחאי ורב נוראי, אלא משום מצוות יישוב ארץ ישראל, ומשום אחרי היה בועז זורה גורן הסוהרים, אלישע 12 צמדים לפניו, אלישע הנביא היה חורש את האדמה, לכאורה לא חבל על הזמן, 12 צמדים זה צריך להיות די עשיר, 24 שברים היה לו. וצדדים לפניו, ולא לבד עבודת הקרקע, אלא לימוד כל האומניות משום יישוב וכבוד ארץ ישראל, שלא יאמרו לא נמצא בארץ ישראל, לא סנדלר או בנאי וכדומה, ויביאו מארצות רחקות. על כן היה לימוד כל אומנות מצווה. רב שמעון בר יוחאי ורב נוראי מאירי כשאנחנו מפוזרים בין האומות, ולהם יש אומנים מרובים, לא צריך לנו, העולם מתיישב על ידי הגויים, העוסק בהם זה רק בשביל פרנסה. על כן מניח אני כל אמנות אני מלמד בני אל התורה. עכשיו ככה, רב יוסף חננו זונפלד היה תומך מאוד בעבודה, גם החזון איש כשראה את הקיבוץ חפץ חיים אמר זה מביא תקווה לישועות הנבאות, כשרואה בנים שבונים את ארץ ישראל, אנחנו רואים שגדולי ישראל ראו בזה משהו חשוב כשאנחנו זכינו בעצמנו לבנות את ארץ ישראל. ורבי יוסף חיים זונפלד, כשהלך בקיץ תף רשפה למושבה מחנה ישראל, הוא הלך לשם לבקר אותה ולחנך רבנות של אחד מחכמי הישיבה בירושלים. עיניו הבריקו שבעתיים למראה יהודים חרדים האורזים בעט ובמעדר וחורשים את אדמת הקודש. לפתע ניגש אל אחד החורשים
והוציא את המחשה מידה וניהל בעצמו את צמד הבקר במשך דקות מספר. אף ניגש אל בר המים ומילא כמה כדי מים, שפתיו מלמלו שפתי מים בששון. ואחר כך פקד על כל הנוכחים לשאוב בעצמם ולומר בשעת מעשה שיר המעלות שאמר דוד בשעה שחפר את היסודות של בית המקדש, שדוד בעצמו חפר, ככה הוא לומד. כשהגיעו למלא ההר, עוד בנו שכונה חדשה, התחילו להכין שכונה חדשה, נווה שנה בירושלים, שאל הרב זוננפלד את ראשי החברה איפה התוואי של הגישה לשכונה. כשהראו לו הם איפה תהיה הכניסה לשכונה, התוואי של הדרך, הכריז מיד שכל אחד יסכל 53 אבנים כמניין אבן, לקיים מה שנאמר, סולו סולו המסילה סקלו מאבן. גם הוא בעצמו שהיה בן 75 התכופף והתחיל לסכל אבנים. מיד הקיפה התלהבות את קהל החוגגים ולא עברה שם מרובעת שסוכל והוכן שביל גישה אל המקום שעליו עמדה לקום השכונה. והוא גם כן מכתב, כותב מכתב לאנשי לכנסייה הגדולה. כדאי שנשים לב מה כותב. הארץ הקדושה מתנערת משפלותה. רבים הם הבאים לכונן את הפרה ולרצות את אבניה. הם הכשירו את הקרקע לבניין. ובמסירות נאמנה עבדו במרץ במשך השנה בכל ממצא כוחותיהם, ותודה לשם גדלו והצליחו וגם עשו פרי בכל מקצועות הבניין והיישוב. הוא שמח, הוא רואה שיהודים שומרי תורה בונים את ארץ ישראל, וכל מי שיראת שמיים נוגעת לו יסיע אבנים לבניין ארצנו הקדושה וישתתף בהרחבת היישוב, איש במידה ידועה, למען תת אפשרות לעובדים המסורים להמשיך את מעשיהם לתת הנשמות, לבנות את אבני קודש המפוזרות בין ארמות האפר, מחכות לכם שתבואו ותחיו אותם. הארץ הנשמה מצפה לידיים אמנות של יראי השם אשר יפכו בהפרה, ויכולה עם מצווה זו שתגן על כל העוסקים המסורים על כלל ישראל, לקרב את הגאולה. הוא ראה בזה קירוב הגאולה שיהודים יבנו את ארץ ישראל, לא ערבים שיעבדו בחקלאות, שיהודים יעבדו. להשיב לבבות על בנים ועל ולב הנדים על אבותם, וקיים בנו בני ירושלים השם את חיס הרדת. לכן באמת, אם אנחנו יכולים להזמין פועלים, זה חשוב מאוד לזכור את הדבר הזה, לזכיר פועלים יהודים ולא פועלים לא יהודים, חשוב מאוד. למה? וזה אנחנו מקיימים את בניין הארץ על ידי יהודים. אף על פי שהפרש במחיר הוא יכול להיות הפרש, אם ההפרש לא יותר מדי גדול, אז בוודאי, יש, לא רק בגלל מצוות יישוב הארץ, יש עניין, כתוב, כי תקנה ממכר מעמיתך, אומרים חז"ל בספרה, שאם אתה יכול לקנות מיהודי או מגוי, אפילו שיש הפרש במחיר, זה רגילים להגיד שעד שטות, אם ההפרש הוא יותר גדול משישית, אז אתה מותר לך לקחת פועל גוי. אבל אם עד שישית ההפרש הוא לא גדול, אז חייבים לקחת יהודי. ופה הוא אומר, שיש בזה עניין עוד יותר גדול. בארץ ישראל, שם מדברים אפילו בחוץ לארץ. אבל הוא אומר שאפילו בארץ ישראל, אז עוד הפעם הוא כותב גם כן מכתב שני של הרב זוננפלד. גם זה. בימי שבתי בארץ הקודש, העיר השם את רוח יחידי סגולה לקיים מצוות יישוב הארץ, גם בעבודת הקרקע, לאכול מפריה ולסבר מטובה ולקיים מצוות התלויות בארץ. ובעזרתו יתברך, התכוננו מושבות ביהודה וגליל אשר היה לי אחרי כן העוגן, העונג, להתעלג בהם ונתתי שבח והודיה למציב גבול אלמנה. יש ברכה מיוחדת כשרואים מקום חדש, יש עניין מיוחד לברך ברוך מציב גבול אלמנה. מצוות יישוב הארץ, עכשיו בואו נסכם את הדברים הללו, מה שאנחנו רואים פה. ולכן אני חושב שאולי זה מזכיר לנו, הספירת העומר דווקא לקציר של ארץ ישראל. זה בא לומר לנו שאדם צריך גם לדאוג לפרנסה. כל תורה שנימה מלאכה סופה בטלה וגורמת לאדם חלילה להיכשל בעבירות. אדם צריך יבוא לידי גזל, אדם צריך פרנסה. אבל פה בארץ ישראל יש עניין מיוחד. אז זאת אומרת ככה, אף על פי שאמרנו שמצוות יישוב הארץ זה דבר חשוב, ואני רוצה לציין הגמרא במגילה. הגמרא במגילה מסבירה למה עזרא לא עלה מיד. אומרת הגמרא, כל זמן שברוך בן נריה היה קיים, עזרא הסופר לא עלה לארץ, כי הוא למד את זה ברוך בן נריה. רואים מכאן שאומנם יש חשיבות גדולה לבנות את ארץ ישראל, אבל מצד שני יש גם עניין חשוב, לימוד התורה.
כתוב גדול תלמוד תורה יותר מבניין בית המקדש, שכל זמן שברור בן אריה קיים, לא יניחו עזרה ועלה. וגם כתוב במדרש עוד דבר, שאם רוצים לחזק את היישוב בארץ, על ידי תורה מחזקים את היישוב בארץ. כתוב ככה בפתיחה לאיכה, למדרש איכה כתוב, אמר רב שמעון בר יוחאי, אם ראית עיירות נתלשות בארץ ישראל, דע שלא יחזיקו בשכר סופרים בשכר משנים, שנאמר על מה עבדה הארץ על הזמן מתורתי. מזה אנחנו לומדים שגם הלימוד זה חלק, כי אפשר לקרוא לזה יישוב הארץ, כי זה מחזק את זכותנו על ארץ ישראל. אם לומדים תורה, זה ללמד את זכותנו על ארץ ישראל. אז זאת אומרת, מצד אחד ראינו את החתם סופר, שהחתם סופר אומר שבניין הארץ מבחינה פיזית זה דבר גדול, ורבי יוסף חיים סופר טוען שזה גם מקרב את הגאולה, והגאון מווילנה שלח את התלמידים שלו והם עבדו בפועל בארץ ישראל, לבנות את ארץ ישראל. אבל מצד שני אנחנו רואים שלימוד התורה מחזק את היישוב בארץ. זה סיבה להתבססות היישוב בדיבור ישראל. כן, מי שלומד תורה בארץ ישראל גם הוא מקיים בכך את מצד יישוב הארץ, כיוון שזה מחזק את היישוב. כמו שראינו, מה שרב שמעון בר יוחאי אומר, אם לא מחזיקים תורה בארץ, זה גורם לעקירת היישובים בארץ. אז אין לך חיזוק יישוב ארץ ישראל יותר חזק מזה שאנחנו מחזקים את לימוד התורה בארץ. אז מצד אחד אנחנו דיברנו על חשיבות העבודה בארץ, מצד שני יש עוד יותר, לא פחות חשוב, אם אדם לומד תורה בארץ ישראל, וזה אנחנו מחזקים את היישוב של ארץ ישראל. וגם אני תמיד מציין את העובדה שמאז שנבנו ישיבות בארץ, חזרנו לארץ, אני נולדתי בארץ לפני הרבה שנים, הארץ הייתה ממש חורבן, אפילו לא גדל, אני חושב שעבדתי בשלבים, בקיבוץ שלבים, בחופש הייתי עובד שם, אז ממש על עץ תפוח גדלו שלושה תפוחים בסך הכל, עץ שלם, רק שלושה תפוחים. כן, היה כל תפוח דבר יקר מאוד, לא גדל. מאז שהתחילו הישיבות בארץ, התחילה ארץ ישראלי לפרוח, אנחנו רואים את זה בעליל. כמו שאני טוען תמיד, הגז, זה מה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. השמות שנתנו לגז גם כן מלמדות את העניין הזה. התמר והלוויתן. תמר זה אומר הגמרא בפסחים, אומרת למה הקדוש ברוך הוא הגלה אותנו לבבל, כיוון שיש שם תמרים, ונאכל תמרים זה יחזק את הלימוד. ולוויתן אומר הגאון מווילנה, זה התפשטות החוכמה. זה מעניין, באמת הגז הראשון שהגיע, הגיע מתמר. כבר הגיע בפסח הזה, הגיע את הגז הראשון לארץ ישראל. זה מתנת שמיים בגלל שיש ישיבות בארץ. זה אני חושב שהנושא הזה מאוד חשוב שאנחנו נפתח את זה. לכן אני מאמין, וזה מה שאני חולם, כל הזמן, שלהקים מסגרות של עבודה, מסגרות עבודה ששם גם יהיה לימוד תורה. בניסיון שלי, יש לי ניסיון בזה, זאת חתני זה. זה רק שיעורים. שיעורים בתוך הלימודים. זאת אומרת, לא רק שיעורים. שיעורים לבד זה לא מספיק, אלא הכוונה, אדם ש... לוקח את, מאמץ את ה... אדם מאמץ את ה... העובדים שם, מחנך אותם, כמו מנהל רוחני. אוקיי, עושו... אם מי מישהו שעובד, מאמץ... היה ככה, אני אספר מה שהיה. היה מפעל הייטק חשוב, לצערי עבר להודו, כיוון ששם יותר זול העבודה, הם עברו להודו. אבל כשזה היה בארץ, אז בהפסקת צהריים היה בא ולמד אותם גמרא. ולא רק מלמד אותם, גמרא היה קשור איתם, מחנך אותם. זה נמצא בארץ עברי. יש, זה מצוי, בתוך ההפסקה, בעבודה, יש שיעור... אבל לא רק שיעור, מישהו שתלמיד חכם שנמצא שם, שמכיר את האנשים ומחזק אותם בתורה ויראת שמיים. לא רק לימוד. אלא הכוונה גם זה, הוא גם היה מזמין אותי מדי פעם, אינם לא הרבה פעמים, אבל מדי פעם הזמין אותי גם כן לתת דרשה לפניהם.
זה השפיע כל כך שגם המנהלת המפעל, הייתה אישה חילונית, הייתה נותנת כסף לעשות את מסיבת הסיום, כשגמרו מסכת, הייתה משתתפת בכסף כדי להקים את זה. היא הרגישה שזה חשוב גם מבחינה גשמית. כשהפועלים יראי שמיים, הם עובדים יותר ברצות, במסירות, כמו שצריך, מוסר העבודה שלהם יותר גבוה. אז זה מה שחשוב. זאת אומרת, אני כתבתי חיבור שלם על גדולה מלאכה. גדולה מלאכה. זה משהו חדש? לא. עם הזמן. כתבתי את זה כדי שנדע כמה זה חשוב העבודה. לכן אני חושב ככה, מטרת החיבור, סוף דבר, סיכום של הספר, אני רוצה לקרוא את הסיכום. סוף דבר, מטרת חיבור זה בא לבאר לאותם שלא זכו להיות תורתם ומנותם, שגם בדרך של דרך ארץ, עם קביעות עיתים לתורה, יוכלו לקיים תפקידם בעולם, להצליח להיות עובדי השם אמיתיים. במיוחד שצריך גם זבולונים. צריך את יששכר וצריך גם את זבולון. והתורה אפילו מדגישה עוד יותר, שמח זבולון בצאתך ויששכר בעליך. שזבולון ראשון. כמו שרש"י מסביר שם, כיוון שעל ידי זבולון יששכר לומד תורה, אז אנחנו מדגישים את זה. אז צריכים לחנך את הדור שגם עבודה, מי שעובד לשם שמיים, הוא גם כן עושה את רצון השם, ומגיע גם כן למי שעובד לשם שמיים. ועד שיעסקו בדרך ארץ, יעסקו בדרך ארץ לפי הכללים שנדברו בחיבור. אמנם, בדרך כלל, אני אומר, זה לא לעשות תעמולה לצאת לעבודה, אלא מי שלא מסוגל ללמוד, כמו שכתוב בגמרא, יש כמה גמרות שאני תמיד מזכיר אותן. אחד מהגמרות זה בנו של רב, אייבו, אומר לו אבא שלו, רב, שהיה חבר של שמואל, היה מייסדי התורה בבבל, בנו את הישיבות בבבל, הוא היה בסורה, ושמואל היה בנהרדואה, אז שם כתוב ככה, הוא אמר, חינכתי אותך ללמוד תורה, ראיתי שאתה לא מצליח בתורה, בוא אני אלמד אותך מסחר. ועוד כתוב בגמרא בחגיגה, כל מי שהקדוש ברוך הוא בוכה עליו, יש שם שלושה שהקדוש ברוך הוא בוכה עליהם בכל יום. אחד זה מי שיכול לעסוק בתורה ולא עוסק, והשני, מי שלא יכול לעסוק בתורה ועוסק. הכוונה מכריח את עצמו ללמוד בשעה שיכול היה להיות זבולון, לעבוד ולהתפרנס ולפרנס את לומדי התורה, שזה יותר חשוב מה שאדם שלא מצליח בלימודו. אז זה מה שכאן אנחנו צריכים לזכור. אני חושב שזה אחד מהדברים החשובים. צריך לחפש דרך לעשות מסגרות תורניות לבעלי תשובה או לאלה שלא מתאימים להם המסגרות הלימודיות. כך כדי שיוכלו לקיים את ענייני דרך ארץ המורים בתוך מסגרת של תורה. למה? כי לעבוד ביום עם העולם החילוני, אדם מאוד בסכנה רוחנית גדולה. כל מסגרת אחרת שבעולם חזקת, בסכנה רוחנית גמורה. הרי זה בכלל דין שפיקוח נפש לאחרי כל האיסורים שבתורה. אז מה שהרמב״ם אומר שמצווה להיות עובד, תלמיד חכם שלא עובד, זה חילול השם לפי הרמב״ם, אבל אנחנו יודעים היום שזה בגדר של פיקוח נפש לצאת לעבודה במקום חילוני. לכן חשוב מאוד ליצור מסגרות רוחניות כאלה, שגם העבודה תהיה מפוקחת על ידי גדולי תלמידי חכמים. וכל שכן שדוחי כל יד, לכן פסקו גדולי ישראל היום, בדרך כלל, אם אתה שואל איך באחד מהגדולים, אמורים לך ללמוד ללמוד. אבל זה לא כל כך פשוט, כמו שאמרנו, שיש עניין. אני חושב שזה אולי בבחינה מה שהגמרא אומרת ככה. משחרב בית המקדש, אין לנו אלא דלת אמות של ההלכה. אין לקדוש ברוך הוא אלא דלת אמות של ההלכה. לשמור את האדם מבחינה רוחנית צריך, יש ירושלים ויש יבנה. מה זה ירושלים? ירושלים זה שני ירושלים, לשון רבים. ירושלים, שני ירושלים. יש ירושלים של מעלה, ירושלים של מטה. ירושלים של מעלה זה סנהדרין, בית המקדש. ירושלים של מטה זה עיר בירה. המציאות של ירושלים, שני ירושלים יש, עיר בירה. ויבנה זה פירוש הדבר מנותק מירושלים. אז כש...
רבי יוחנן בן זכאי ראה שירושלים עומד לחרב, הוא הבין שעכשיו צריכים את יבנה. יבנה זה יבנה וחכמיה, הוא ביקש יבנה וחכמיה. זאת אומרת, עכשיו אולי אנחנו חוזרים לירושלים, בני ירושלים השם צריך לבנות את ירושלים. מה זה ירושלים? ירושלים של מעלה ומטה מתחברים ביחד. וזה מה שהחלום שלי. החלום שלי שיבנו גם מסגרות עבודה, ששם יש לא רק מנהל עבודה, אלא מנהל רוחני גם כן. זה כמו בני ברק. אה? אולי יבנה כמו בני ברק. אני מדבר בירושלים גם... בשקולו התורה, וגם עובדים, גם עובדים שם. כן, לא צריך להפוך לבני ברק, אפשר לעשות מפעלים בכל מקום. זה יכול להחזיר בתשובה את הרבה מאוד אנשים. אני משוכנע שאם נצליח לפתח את הרעיון הזה, שאנשים שיעבדו יהיה תחת פיקוח רוחני של אדם גדול, תלמיד חכם, זה יציל את עם ישראל. ובמיוחד בארץ ישראל, שזה צריך גם לעבוד, כמו שאנחנו הרבנו תחת עם סופר, שבארץ ישראל מצווה לעבוד. לעבוד פיזית, לא רק ללמוד, אלא גם לעבוד פיזית. אז בוודאי שצריך השגחה רוחנית על האנשים שלומדים, כי זה יהיה שמירה חשובה, וגם ידרבן אותם לעלות ולהבין שהעבודה היא קדושה. למה? יש סיפור של הסבא, סבותקה, מה הדבר היה, סיפור כזה, זאת אומרת, הוא פירש, הוא שאל שאלה חשובה, למה שואב המים, אתם יודעים, היום יש לנו ברזים באור השמת, אבל אולי אתם עוד זוכרים שפעם היה, לא היה ברזים בבתים, היו צריכים להביא מים מהבאר. אז זה שהיה מביא, היה שואב מים, היה פרנסה להביא מים. בקיץ, כשחם ומזיעים מאוד, הוא מביא מים. בחורף, כשקר מאוד בקרח, צריך להביא את המים. למה הוא לא נקרא הצדיק הכי גדול? הרי אין חסד יותר גדול מזה, בלי זה אי אפשר לחיות. הוא מביא את המים גם בחורף הקר מאוד, וגם בקיץ הלוהט. הוא אמר, כיוון שהראש שלו לא בחסד, אלא בפרנסה. אם הראש שלו היה בחסד, באמת היה איש חסד הכי גדול. אבל להיות ולא זה מה שבראש שלו, בראש שלו זה הפרנסה. לכן אני אומר, אם היינו מחנכים את הדור, שמי שעובד, זה הוא עושה מצווה של יישוב הארץ, או חסד לבנות את העולם, עולם חסד יבנה, אז לכן חשוב מאוד שיהיה אדם שמתלווה לעובדים, שמחנך אותם לדעת שהעבודה זה לא סתם עבודה, אלא עבודה של עבודת השם, כמו שקראנו כאן את היבץ, במיוחד בארץ ישראל, וזה היה ראוי מאוד. ככה בעיניי, אני חושב שזו נקודה מאוד חשובה, למצוא אנשים, יש לי בעיה עם האנשים עשירים, אומרים, צדוקה, אני אתן לך צדוקה, ביזנס זה ביזנס, זה טעות, צריך לחבר, זה ירושלים, עדיין יש פירוד בין ירושלים של מעלה לירושלים של מטה, וזה גם כן באמת, אולי זה מה שהספד בירושלים, שאחד מהרבנים של הדור הקודם, הסביר מה זה הספד בירושלים, שיש פיצול רשויות. משיח בן יוסף זה עולם הגשמי, משיח בן דוד זה עולם הרוחני, שזה פיצול לא עובדים ביחד. צריכים לחבר את שני העולמות האלה. בארץ ישראל זה ירושלים. ירושלים, הכוונה, יש ירושלים של מעלה, ירושלים של מטה, לחבר את זה ביחד, שהעובדים יהיו העובדים שיהיו לשם שמיים, אז אנחנו נוכל לחבר את זה, וזה יהיה רק אם גם בתוך העבודה יהיה אישיות רוחנית שמחנכת את העובדים לדעת שכל רגע שעובדים זה מצווה בארץ ישראל, אז נוכל לחנך אותם להגיע למדרגות רוחניות. ותמיד הסמל שלי זה אבא שלי, זיכרונו לברכה. מדוע? העברנו את אבא אחרי שנה שנפטר מקבר לקבר, העברנו אותו מהר המנוחות להר הזיתים. נשאר שלם כאחד הצדיקים. לא שלטה בו רימה ולא הסריח ולא כלום. למה? הוא עשה את העבודה שלו לשם שמיים, וזה מה שאני לומד. אם אנחנו נצליח לחנר דור לשם שמיים, יהיה לנו גם את המעלה הזאת, גם שהם יהיו רוחניים וקדושים, וגם נקיים את המצווה של יישוב הארץ בצורה נכונה. זה אני חולם, והשם יעזור שנזכה עוד לראות את זה במשך חיי, שאני רואה מקומות עבודה מודרכים ומחונכים על ידי גדולי תורה, ואז אני חושב שנקרב את הגאולה בהחלט.